Tem um Zé Aguela. שינית? רק שנייה, צריך לנו גם סטארט סט. וואו. הם מה שכם עשו... הם עשו SD באותו הזמן. מרשים מאוד. אפשר... מתי פעם... מתי אי פעם קרה לכם? לא. מתי פעם קרה לכם שקרה... שבאתם צ'ק היה SD בדיוק באותו הפריים והלך לך לסדנט? פעם ראשונה... כנראה שהם היו בסינק. פעם ראשונה שאני רואה את זה. אוקיי, אז בינתיים שהמוד האהוב שלנו, רומור, מנסה לתקן לנו את הבעיה, אנחנו נתחיל. מודקיפוד נגד ברונפול. נס נגד לינק. מה? רגע, רגע, אל תתחילו שנייה. לא. עדיין לא. אתה בטוח שהם עושים בנים עם הדבר? אני... אי אפשר לעשות בנים עם הדבר, לא. אי אפשר ללחוץ על כלום שם, זה לא עובד. שנייה אחת. לא. עדיין תקוע. טוב, נראה שנתחיל בינתיים. אז יאללה, נתחיל בלי. קבל את הטרנזישן, יפה, בדיוק, ראית? זה מקצועיות, זה... מקצוענות. אוקיי, אנחנו מתחילים בטאון, הזירה... באו ועל ברונפול. זירה ענקית, במיוחד בשביל... הזונינג היפה של לינק. הייתי אומר שזה מצ'אפ ווינינג בגלל לינק. יכול להיות. בינתיים אנטייר... אני לא יודע, מודקיפוד... כאילו, נס מוד ממש כובד הרבה ומודקיפוד מעולה איתו. ינסה לתפוס אותו עם הפיקי פלאש, לא יעבוד. כרגע זה די... הם כרגע, שניהם די בניוטרל, הם מחליפים... הם עושים תורות, הם כל הזמן מחליפים את עצמם, את אחד השני בסטייט קונטרול, שזה יפה מאוד. הם משתפים. קומבו מברונפול. אוקיי, אחלה קומבו. 60% כמעט. זה הדולט לינק. וואי, איזה יופי של אפסמש, הורג 50 זה, וואו. זה יכול להיות, זה יכול לקרות רק בתקרות הנמוך, בבלאסט זונס המאוד מאוד קרובות, הסייד בלאסט זונס המאוד מאוד קרובות. כנראה די לא נכון במודקיפוד. כנראה, וגם כאילו יש לו את הרייג' הזה, אבל עכשיו בינתיים, מודקיפוד כמעט מנסה, כמעט מצליח להרוג אותו, כמעט הצליח במקום הזה, אבל עכשיו זה יהרוג. די לא טוב. נכון שזה די לא טוב, אבל... בוא נמשיך. אוקיי, אחלה קומבו. סייד בי. זה רק על ממש תחרתי. או, אחלה ריד של הפיצוץ של הפצצה. אוי, אין עוד קומבו פה. כנראה זה היה מסינקוט של אירו. אוקיי, היה יכול לעשות... היה יכול לעשות גטאפ אטאפ כדי לפתע סטייט קונטרול. עכשיו ברונפול עם הקונטרול ו... אדוונטג'. עם האדוונטג' ועכשיו מאוד קיבל... השניים האלה מחליט... השניים האלה מחליפים את הסטייג' קונטרול כל כך מהר. מה? או, איזה יופי! איי, כמעט הרג. והפטילט פה יהרוג. כמעט פססת לג' ונתן לברונפול את ההריגה הזאת. וואי, הוא עושה קלנק עם הדבר. הוא עושה קלנק עם הכל, זה הנר של ברונ... של לינק. הנר של ברונפול. אוקיי, אבל עכשיו... אחרי גברי, אבל... היו תופס אותו עם הטו פריים. אחד הדברים... אחד המובים הכי טובים לטו פריים במשחק הזה. יו, סופי של מין. מה עוד יש שם? אתה אומר של ספירה? דש עתק של מריו. של גיימן אוציא. אתה אומר של רוב. אבל זה לא משנה עכשיו, כי יש לנו פה... קיפוד בליד. קיפוד בליד מאוד מאוד רציני. עובר את הקרדיט הזה. כבר ברון על 70%, אולי הוא צריך בקרוב... אחלה מיקסאפ של ברונפול. מה? מנסה כמעט... מה? לא יודע. אוקיי, ועכשיו עם הלדג' טראפ. עושה לו פה. יחסית. קורנר פה. או, אבל... איזה יופי, השילד... לא, זה לא נראה לי שילד פה. אולי הוא הוריד מגן? כנראה הוא הוריד מגן, ציפה אולי מזה. הוא... הפציץ את הפצצה של... אוקיי, זה מגניב. וואי, אוי, אבל היו-יו! לא, רג! כמעט הרג! וואו, טען את זה לכל כך הרבה זמן. אולי בגלל שזה לא הרג, עכשיו ברון יצטרך למצוא את הקאמבק שלו.
כן, הבעיה היא עכשיו ש... המוב הזה יהיה סטייל, אני לא חושב שזה יהרוג גם פעם הבאה כי... סטיילינג כאילו. כן. אוקיי. ברון ממש קרוב כבר לנמות. ברון כאילו... קרוב למוות יותר מאי פעם. מנסה לעשות איזה משהו, כאילו... הווייק בקר. כן, הוא בא... הוא עשה רול, ניסה לעשות את הדייגה. וואו. פחות עבד לו. ברון עכשיו ינסה לי... את כל המ... הוא ינסה עכשיו לשמור כמה מרחק שהוא יכול. הוא ניסה... ניסה לסיים את זה כאן ועכשיו... פאנישים ממש גדולים, ופורצרו. וואי וואי וואי, ברון מאוד מאוד אגרסיבי עכשיו. כן, הוא ממש רוצה את הצ'יז הזה. וואי, משחק ראשון בווינרס 23, המנצח עולה לטופ 9 בעצם. כן, אבל, אבל הבאק פרו הזה. ממש. הלו? שומע? מה? אני שומע, אני שומע. שומע? אוקיי, אז... סבבה, בוא נראה אם רום האגדה... אה, הוא הצליח! וואו! כפיים לרום, כפיים לרום. רגע. זה בסדר? אוקיי, מעולה. כל הכבוד לרום. עשה זה. אוקיי, בנים ללילת ול... Battlefield, ולפיינל דסטיניישן מעניין מאוד. סבבה, אנחנו ממשיכים. אותו דבר, הכל סבא. המשכנו את המשחק. איבן גיים עכשיו הקומבוים של קיפוד. פר לפר, אחלה קומבו. הוא אבל... פאניש היה אמור להיות פאניש גדול. לא אפילו מה. אנחנו לטעון על זה ואיזה סמאש אתק או משהו. סייד בי. קצת דומה לה, אפסמש של סטיב. באנלוגיה הזאת, כאילו, אוו, איזה יופי של קומבו מברונפול. והוא יחסית החזיר את זה כבר. הוא יחסית החזיר את זה, זה גם... גם צריך לזכור שללינק יש הרבה יותר דרכים להרוג מנס. למרות שגם הוא לא, לא פרייר בהריגה. מה אתה מדבר? שניהם ממש ממש טובים בלהרוג. מה? שניהם כנראה טובים בלהרוג. לאף סמש ממש... אחלה פרי לאף סמש. ופיקי פלאש. פיקי פלאש, אבל עכשיו... אבי לא מתחבר. וואי, ברון טיפה מפספס פה פאנישים. צריך להיזהר. אבל עכשיו ברונפול... הוא ניסה לחזות את הדרופ און פלטפור אחלה. פוטסטול עושה בית לה... אבל עכשיו... לא יערוד. פאניש הזה. אוי, איזה יופי. אוקיי, כרגע הסטייק, כאילו הם מאוד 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 שווים כרגע בפרסנטג' הזה, ועכשיו אנחנו כבר ראינו מה קיפוד יודע לעשות עם כשהסטייק אותו לידו. הוא יודע להחזיק את את האדוונטג' כל כך כל כך חזק, וגם את הדיסנבנטג' גם הדיסנבנטג', אבל בוא נראה. וואי, אחלה בית מברון. אהה. אוי ואבוי, אוי ואבוי. ניסה לפגוע עם הנר, זה יכול להרוג, אבל איי איי איי. ואחלה פאניש. אחלה פאניש. איבן גיים. הצליח לה... קיפוד הצליח להחזיר את זה בזאת ה... אפשר לקרוא לזה SD. אפילו, של ברונפול. וברון, עם הפרשר שלו, הוא כבר על... הפרשר של ברון ממש ממש מטורף. 80% וואי וואי, סיטואציה לא נעימה לקיפול. בכלל לא נעימה. להיות על 100% נגד לינק זה מפחיד. מאוד מאוד מפחיד, אבל... אוי, בקסרו. מה שקיפול צריך לעשות עכשיו זה להירגע ולחשוב צלוי. אופה. לא עושה לו פאניש טוב כל כך. אבל פורדר של לינק יערוג פה, ברון ממש מחפש את ההריגה.
אולי מודקיפוד ישיג פה איזה אדוונטג'. וואי וואי, קיפוד שומר את האדוונטג' על אפטיל אחלה. או, איזה יופי של... איזה יופי של מגנט, אבל... אוי ובואי, זהו. זהו. אחד אחד. אחד אחד. יאללה, שים על המסך השני. שם על המסך השני, למה אתה צועק עליי כל הזמן? יש לנו קהל. תגידו שלום קהל. תגידו שלום קהל. הם המשועמים שלנו, שהם חכים לברקט שלהם. אוקיי, אחד אחד. משחק מאוד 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 שקול לטובת ברונפול. האוט אוף שילד שלו, אבל היה לו הרבה הרבה פעמים שהוא, כאילו, אני לא רואה סיבה לעשות אבי אוט אוף שילד כל כך מוקדם. כאילו, ב... אני יודע שזה האוט אוף שילד הכי מהיר, אבל זה כל כך היריס כאילו, אני חושב שבאפס זה גם... לא, זה לא סייף און היט, יכול להיות? אני חושב שעדיף, בחצי מהמקרים האלה היה עדיף לעשות לו נר, אולי זה לא בדיוק אותו, אולי זה לא בדיוק אותו פריימים, אבל זה הרבה פחות קומיטל, ואם אתה מפספס את זה לא קורה כמעט כלום. כן, הנר שלי. ובורון עושה בן לטאון ולסמול באטלפילד. אני לא חושב שהוא יכול, כאילו, אני לא חושב שהוא יכול בכלל לבחור טאון. הוא לא. מה אולי, זה לא בסטופ פייב. אבל עדיין יש MDSR נראה לי, לא? לא. אוקיי. לא נראה לי. טוב. אבל אני חושב שהוא ייקח אותו לבטלפילד. יכול להיות נס, נס בטרייפלט מאוד מאוד טוב. כן, עם הקרנסלים של הפיגי פייר. ויושיז. יושיז. אותו דבר בערך. בערך, כן. נס נגד לינק, חזרנו. אחד אחד. זה... אנחנו יכולים לראות כמה סטאק לטוניר הזה ש... שני הענקים האלה הם... זה לא משחק של טופ 8 או משהו, לא. זה... עדיין לא יצאנו בפולס והמשחקים כבר נהיים כאלה טובים. שזה אומר הרבה הרבה הרבה. על הטורניר הזה. אחלה קומבו מקיפוד. פורון קיפוד מתקשה לחזור. אבל... היי. רגע, די איבן בין שניהם, כמובן לברון פה יש את האדוונטג' או עשה שילד פוק. אחלה, הנר יוסיג' של ברון פול מעולה, אבל עכשיו הוא ינסה לעשות אותו סנייפ, לא הצליח. זה משחק מאוד איבן. משחק מאוד מאוד איבן. או איזה יופי, זה נניח המקרים שאתה צריך להשתמש. אוו, איזה יופי של אף טילט. ברונפול לוקח את היתרון. אוקיי. אבל כרגע מודקיפוד זה ששומר על המרחק כאן, אה? או שלא, או שלא, אוקיי. מצוין. אחלה פאניש לבומרנג של ברונפול. אוקיי, אחלה טק מקיפוד, לא מאפשר לברונפול להמשיך את הפרשר. וואי, ברון טיפה מתקשה למצוא את האולוב שיל, כי הוא לא הולך כל כך חלאפי כבר. וואי, אין פה ממש קומבו. אוקיי, אבל עכשיו ברונפול עם האדוונטג'. אוקיי, איזה יופי, איזה ריד. בונפול כרגע מנסה לשמור על סייפי אותו, לא מצליח. עכשיו זה די איבן כרגע. שיט פוק, מצוין. לבונפול עכשיו, אוקיי, את כל, היה לו את כל היתרון, אבל ניסה לסיים את הסטוק הזה כאן ועכשיו. קיפוד טיפה מתקשה למצוא כניסות. אבל הנה זה, אבל הנה, זה לא הורג. לינק שמן. ובורון מתקשה לתת מלד. כמעט, תפס אותו, אבל אחלה אפטילט. אוקיי, אוקיי, עוד אפטילט. לאסט היט של לאסט היט של סטוק שני, של המשחק האחרון בסט הזה.
סט ענקי. אפסטרוק כבר כנראה... אבל הנה... ברון צריך מהר למצוא את הקיל. אני חושב שזה הקיל. לא, אין סיכוי. אין לו רייג'. כן. ו-F-Til. אין פאניש. אבל הנה הפר. פר המצוין בברון. אוקיי. נראה פה ש... איבן. אפס אחוז לשניהם, משחק אחרון, עכשיו כבר לא אפס, אבל מאוד מאוד איבן, סך הכל. מעניין אותי מי הלך להמשיך איתנו ללוזרס ומי עולה לביג בויז, לווינרס. אחלה דאונר של ברונפול, שומר את המרחק שלו. אוקיי, אבל הוא כמעט. אוקיי. האף-סמש. אוי, ברון, אוי לא. אוי, ואווי, איזה יופי. איזה מצוין מברון, הוא עושה פופ-אוף. אחלה פופ-אוף של ברונפול, והוא ממשיך איתנו. אוקיי. ממשיך לטופ 16 מווינרס. כל הכבוד לברונפול, שהצליח ל... להחזיר את הסט. ולהראות לנו שיש מקום כזה, שנקרא צפת. אני בדקתי, יש כזה מקום. גם אני הייתי מופתע בפעם הראשונה. יש כזה מקום, אתם רציניים? והנה, יגושי בא לחבק את ברונפול. כל הכבוד לברונפול. גאה בו ממש. שיחק מצוין. אוקיי, חזרנו. עכשיו, בזמן שאנחנו נחכה למשחק הבא שלנו, אנחנו חזרנו לפינה האהובה שלנו. אתם הולכים לשלוח לנו את הבחירות שלכם ל-DLC הקודם, או אפילו, בואו נרחיב את זה. מה אתם חושבים שיהיה בדיירקט היום? ואני בפסאי נרד עליכם על זה. אוקיי? דיל? דיל. אז יאללה, בבקשה. אני לא יודע, אתה מכיר את זה שנניח ביוטיוב הם עושים כזה, תלחצו על הסאב. לא, אין לי מושג איפה בטוויץ' הצ'אט. נראה לי זה שם. אבל לא בטוח. אוקיי. מה זה אסטרל צ'יין? מה זה אסטרל צ'יין ומי זה עידו 3010? אוקיי? או! יש פה תשובה נכונה ראשונה של יד יהוד, ריידן ממטל גיר. זה מה שיקרה. באמת שכן, זה יהיה כל כך הייפ. דילסי אחרון, הפאצ' האחרון למשחק. אוקיי, ואז יד יהודה, אחרי שהוא ציפק את התשובה הנכונה, ישר הורס את זה ואומר דום גיא. הם לא שומעים אותך. אוקיי, דום גיא זה התשובה הלא נכונה. יש כאילו סקאלה, אז רגע, יש פה, בתשובה הנכונה, את ריידן ופה את דום גיא, כן. מסי, מסי מפיפה. מסי מפיפה יהיה מעולה. אבל אני אסביר לך למה. יהיה לו כמו וואן ווינג, רק שזה הכדור. זה יהיה מעולה. כן, מתי שהוא מקבל את הכדור? מתי שמוסרים לו, הוא פשוט מקבל בוסט לכל ההתקפות שלו, זה מעולה. כן. הוא יהיה גם מהיר להלאה. הוא יהיה סופר מהיר, זה כמו ליטל מק רק טוב. כן, בערך, כן. זה סט יהיה לנו עכשיו. תחשוב, נכון הסייד בי שהוא לא יפיץ? אז כל המובסט, כל המובסט זה הסייד בי שהוא לא יפיץ, זה יהיה מסי, זה מגניב. זה פה. זה מדהים, זה... זה פה. זה פה, זה פה, אתם לא רואים את זה? זה כאן? זה... שמה. יו, אבל לא משנה. פיקוטרה, מה? נגד? מוד קיפון? מה? מה? לא. מה? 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 לא, הם סתם משחקים נראה לי. כן, הם סתם משחקים נראה לי. מה סתם משחקים? רגע. לא. אז מה זה אמור להיות? מה זה אמור להיות? זה פי... כן. רגע, אבל... רגע, אבל מה זה? מה זה הסט הזה? אני
מה? זה לא אמור להיות פרו נגד פיקוטרה? אז מה זה? מה קורה פה? מה? כן, כן מישהו מחכה לדור שלו בסקי. ברור. פרגי! פרגי! להיס את... אני רואה דיוק, דיקיו לשניהם, דיקיו לשניהם. דיקיו לשניהם. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, הטופ 8 סקיורד, גם עוד קיפוד וגם פיקוטרה מקבלים דיקיו מהטורניר. אז כל הכבוד. מזל טוב פיקוטרה. כל הכבוד לפיקוטרה שהגיע לטופ 16, כל הכבוד. כל הכבוד, באמת, שי. טוב, אם הם כבר עושים משהו, בוא נהיה מעניינים. בוא נשדר לכם את זה. קבלו! הם עושים רוב דיטו. קבלו! הרוב דיטו האגדי. אוקיי, עכשיו, זה מחזה זה מדהים. פיקו הצליח איכשהו בצורה קוזמית מדהימה לעשות SD עם רוב. אשכרה. מזל. פיקו את האכזבה. וקיפוד חוזר לזירה. רוב דמות הכי גרועה במשחק מן הסתם. רגע, צריך לעשות סטופ סט... שרתי לעשות סטופ סט גם עוד פעם. יופי, זה חלק מהסט של קיפוד. זה חלק מהסט...